רגליים, פנטומימה, זה ללכת ככה. אם אני הולך, אני מביא את המשקל לגוף רגל אחד, משחרר רגל שנייה ומסובב אותה לאחור. כן? זה מזכיר הליכת ירח. כן, כן, ככה. מזה נמצאים את הליכת ירח. הופה! כן? אני גם יודע סוג של... או למשל, יש הליכה אחרת, פנטומימה, שימו לב, זה ככה. כן. יותר מהר זה לרוץ. עכשיו, כשאני רץ מהר, זה שונה בתנועה מזה כשאני רץ לאט. אלה שרצים מהר, למה הם רצים מהר? כי הם מאחרים. למה הם מאחרים? כי הם רצים ככה. אני לא ממהר, אז אני רץ ככה. אני יכול לרוץ יותר לאט. לפעמים אנחנו רואים בטלוויזיה תחרות ריצה, ומאיטים את הקצב כדי לראות מי הגיע, שלא מי הגיע, שאם בכלל לא הגיע, מה שנקרא הילוך איטי, slow motion. איך עושים את זה פנטומימה? כשמגיעים לסוף